יש איזה מין מוסכמה בהיסטוריוגרפיה, במיוחד בארץ, שמתייחסת לפשיזם כתופעה פחות חמורה ביחס על הנאציזם. עכשיו, אפשר לומר דבר אחד, שכמעט כמו הנאציזם אף אחד לא התנהג, אבל זאת לא הנקודה. בתור היסטוריונים חייבים לקחת בחשבון שהדיון איננו יכול להיות אם זה היה טוב ליהודים או רע ליהודים. כי היו שאלות שדווקא הסתובבו בהקשר הזה. צריכים לזכור דבר אחד, שהגזע זה היה אחד מהמרכיבים החשובים ביותר של המהפכה אנתרופולוגית של הפשיזם כבר משנות ה-20. לכן את החקיקה הגזענית היא לא סטייה מהדרך, אלא הוא חלק של סיפור שהוא דווקא מתחיל ב-35 עם כיבוש של אתיופיה וגם כל השאר המושבות שהם היו מתחת המשטר הפשיסטי. זאת אומרת, זה לא עניין אם זה היה טוב או פחות טוב. הוא היה חמור, וזה עוד פחות רלוונטי אם מוסוליני הוא היה אנטישמי מכיוון שהוא היה פרגמטיסט, אופורטוניסט, הוא באמת אנטישמי. זה אירלוונטי לחלוטין. ולכן בתור זה אני חושבת שצריך גם להבין את ההתנהגות של הקהילות היהודיות, לא רק באיטליה, מה מחוץ לה, כמו באמת בהצעה של גיא ברכה, שהוא התייחס על למה בבירות הם היו כביכול סלחנים יותר. אז אני חושבת שצריכים באמת להיזהר מאוד מאיזה סוג של וויד, של ריק מבחינה היסטוריוגרפית, ולהיות רצינים כשאנחנו מדברים על תופעה שבכל זאת, שלט באיטליה במשך 23 שנים, שפגע בוודאי ביהודים, אבל גם לא רק ביהודים, כמו הכנס של חיים סדון מלמד. וקודם כל אני רוצה להגיד כמה דברי טובה דווקא לפרופסור סדון, על כך שבגלל ססון, המרכז לחקר אנטישמיות, אם הוא לא שותף, אני מקווה שהוא יהיה שותף יותר מעשית מהפעם הזה, ואני מאוד מודה לך, באמת, על הזדמנות זאת, להעלות נושא שהוא חשוב מאוד, שהוא גם מאוד זניח מבחינה היסטוריוגרפית, בוודאי במחקר בארץ. ואני שמחה להציג קולגה, עמיתת במרכז ליהדות זמננו, נאוה ברזני, שהיא יוצרת, אומנית ומרצה, הלומדת בתואר דוקטור בתוכנית ללימודי תרבות באוניברסיטה העברית. מחקרה מתמקד ביהודים בקהילה יהודי לוב, שהיו ילדים בתקופת המלחמה והשואה, בין השנים 1938 עד 1945. נאוה תדבר היום על, סליחה כי עשינו סדר ו... כאילו בית ספר, סיפור קצר על המסגרת החינוך החלופית לילדי קהילה יהודי לוב בעקבות החקיקה הגזענית היהודית. בבקשה נעלה. שלום לכולם ותודה רבה לפרופסור חיים סלטון על ההזמנה ועל האפשרות לדבר פה. כאילו בית ספר. במאי 2012 אני פוגשת באפריים לצורך ראיון שהתמקד בזיכרונות ילדותו בתקופת השואה בלוב. הוא מצוי בסיומו של משחק קלפים שגרתי שמתקיים אחת לשבוע בביתו שבאזור השרון. בחברת גיסיו חיים ובנימין שמציינים שהם כבר הולכים אבל נשארים. אני מצטרפת אליו בשולחן ובנימין מציין. את יושבת עם כל החבר'ה ניצולי שואה.
שלושתם יוצאי לוב וילידי העיר בנגזי שבמחוז קירנאיקה. אפרים יליד 1936, נשלח למחנה ג'אדו בלוב. בנימין יליד 1932, בעל נתינות צרפתית, נשלח למחנה למרסה בתוניסיה. וחיים יליד 1931, בעל נתינות בריטית, נשלח למחנה אינסברוק במערב אוסטריה. בדבריי היום אתמקד בסיפור זיכרונותיו של בנימין שנשלח לתוניסיה, שאני פוגשת לראיון יחידני כעבור חודש, אך לפני כן אבקש להתייחס לעניין השימוש בשפה העברית בלוב, כפי שהודגש בעת הראיון עם שלושתם. בלוב שנשלטה על ידי איטליה משנת 1911 והייתה לקולוניה איטלקית, השתמשו בשלוש שפות בולטות לסירוגין, איטלקית, ערבית יהודית לובית ועברית. השפה הגבוהה הייתה איטלקית, שייצגה את המודרני מערבי, הערבית נחשבה לשפה הביתית והנחותה, והעברית הייתה בשלב מסוים בעיקר לשפה מחתרתית שייצגה את ערכי הציונות ואת הדרך לארץ ישראל. בבנגזי, עיר הולדתם של שלושת המרואיינים, הייתה פעילות ציונית וחינוכית נלהבת שהחלה מסוף המאה ה-19. מערכת החינוך שהושתתה על ערכי הציונות שקעה כשפרצה המלחמה ונרפו חוקי הגזע. שנת 1938 הייתה השנה שבה החלו אחדים מחוקי הגזע שנחקקו באיטליה המקבילים לחוקי נירנברג להיות מיושמים בלוב. בשנת 1942 נשלחו יהודים שהיו בעלי אזרחות לובית מבנגזי בפרט וממחוז קירנאיקה בכלל למחנה הריכוז ג'אדו בלוב, והיהודים בעלי הנתינות הזרה נשלחו למחנות באירופה, בתוניסיה ובאלג'יריה. בית הספר העברי בבניין תלמוד תורה הישן היה למפעלם המשמעותי של החיילים הארץ ישראלים שנמצאו בבנגזי כדי לסייע ליהודים ששבו מג'אדו בשנת 1943. תוכנית הלימודים התבססה על פעילות חינוכית עברית ציונית והייתה לגשר לתהליך גיבושה של זהות לאומית ודתית. המרואיינים מרבים להגיש את העברית הרעותה שנהגו לדבר בילדותם ולשבחה. למשל, כשאני שואלת את אפרים אם בשובו ממחנה ג'אדו הוא חזר ללמוד בבית הספר, הוא משיב, בהחלט כן, ובעברית אגב, לא בערבית ולא זה, עברית טהורה. חיים מצטרף לשיחה ומציין שהיו אלה חיילי הבריגדה שלימדו את שלושתם, ובתגובה אומר אפרים שנקרא התלהבות בקולו, כן כן, הבריגדה, אנחנו לימדו אותנו. ומה זה? אנחנו כל כך, ודיברנו, חשוב מכל, כל כך התלהבו, היה משהו לא רגיל שאנחנו מדברים איתם בעברית. העברית הייתה אצלנו ככה, כמו שאני עכשיו מדבר, ואותם החבר'ה הישראלים, כן, הם לא האמינו איזה יופי, מדברים איתם חופשי. אחת ממטרותיה העיקריות של האגודה הציונית הראשונה, שהוקמה בבנגזי בספטמבר 1919, הייתה החייאתה של העברית הארץ ישראלית. גם בשנות ה-30, העת שבה נחלשה הפעילות הציונית בבנגזי תחת השלטון הפשיסטי, נשמרה הוראתה של העברית ואף התגברה. פעילות זו התעצמה לאחר הכיבוש הבריטי, ואנשים מהקהילה שהיו בעלי אוריינטציה ציונית הקפידו להדגיש את חשיבותה של השפה העברית. בנימין שמציין שאחד המקצועות שנלמדו בבית הספר היה תולדות עם ישראל מספר, אנחנו, היו לנו מורים יהודים, כן, ואני רוצה להגיד לך דבר יפה. הילדים הקטנים בגיל 6-7 היו מחכים ליום שישי כדי לקחת את הדמי כיס מההורים לקופסה כחולה. בספר יהדות לוב כותב גבריאל ארביב, למען הגבר את מפעל התרומות לקקל בבתי הספר, הנהגנו שבכל ראש חודש פותחים את הקופסות הכחולות במעמד חגיגי, קריאת ההלל ושירים לאומיים בהשתתפות התלמידים מכל הכיתות. הכיתה שימצא כסף בקופסתה יותר משאר הכיתות תזכה בדגל הקקל למשך חודש שלם. הדגל יונף באותה כיתה עד יום ראש חודש הבא, יום פתיחת הקופסות מחדש. יותר משהייתה משחק ילדותי תחרותי, הייתה פעילות זו מוקד להפצה המונית של החזון הציוני
להקמת המדינה היהודית, והקופסה הכחולה הייתה לסמל ולאמצעי חינוכי. שני יסודות משמעותיים חסו בצילו של הארגון הציוני. האחד היה הדבקות בדת היהודית, והאחר היה החלום על ארץ ישראל, שהשפה העברית שימשה מניע מרכזי במימושו. המפגש עם חיילי הבריגדה בלוב עבור בנימין, חיים ואפריים, ובקרב רבים מ-90 המרואיינים שראיינתי, היה רגע של העצמה והפכת תקווה לאחר תקופת שבר, שבה הם חששו לחייהם, נשלחו למחנות, סבלו מחרפת רעב ונפרדו מיקיריהם שמתו. כעבור חודש אני נפגשת עם בנימין ומבקשת שיתמקד בזיכרונות ילדותו משנת 1942, בהיותו בן 10 כשהיה עצור במחנה למרסה בתוניס. בנימין מתאר את הזיכרון בלשון רבים. עצם העובדה שלקחו אותנו מעיר המולדת שלנו, איפה שנולדנו, וטלטלו אותנו, ואוכל בקצבה. את מבינה? חיים קשים. באולם אחד של הצבא יושנים שם 7-8 משפחות, שירותים ביחד. במסגרת ההוראה לגרש את הנתינים הזרים מלוב בראשית שנת 1942, פונו כ-1,600 יהודים בעלי נתינות צרפתית, בעיקר לטוניסיה, שהייתה נתונה למרותו של שלטון וישי. ומעטים נשלחו לאלג'יריה. הם הורשו לקחת עמם ציוד מועט. לעיירה למרסה הובאו יותר מ-400 יהודים מלוב, ששוכנו בתנאים קשים ובעליבות, במחנה צריפים על שפת הים. הם שהו שם במשך כל תקופת הכיבוש הגרמני, וכשישה חודשים לאחר השחרור, בצפיפות רבה, עם הקצבת זעומה של מזון ובתנאי היגיינה ירודים. מעבר לכך, הם היו חשופים לסכנת חיים ושל ההפצצות של בעלות הברית על העיר למרסה. כשאני מבקשת מבנימין שיתמקד ברגעי הילדות, הוא מדגיש את השעמום. זה חיים, זה קשים, משעממים, את מבינה? משעממים. אין לך תעסוקה חוץ משלוקחים אותך הגרמנים. אבל יותר, כשהיו נכנסו האנגלים, אז הם לא הייתה עבודה, היו משעממים. הילדים יושבים לשחק. קיימות פגישות שונות ביחס לפשרו של שיעמום, ולעומק החוויות הרגשיות הכלולות בו, כגון שיעמום הגנתי, שיעמום קיומי, שיעמום שמבטא עמימות, שיעמום יומיומי, שיעמום כמצב רוח, ועוד. במילה שיעמום מבטא בנימין שתי חוויות רגשיות מובחנות. מצד אחד הוא מתייחס אל תחושת השיעמום תחת מרותם של הגרמנים שהוא מכנה חיים קשים, ומצד שני הוא מדגיש את השיעמום שגאה דווקא בעת השחרור של טוניס בידי בעלות הברית. הוא מציין את הילדים יושבים לשחק ולדבריו משעמם אף יותר. אני נאחזת במילותיו הילדים יושבים לשחק, למרות שנאמרו מתוך תיאור של חוויית השיעמום ושואלת במה, ובנימין משיב, כל מיני משחקים. כדורגל לא היה כדורגל, לוקחים גרב ומלאים אותה צמר גפן, וזה הכדורגל שלנו. ילדים שיחקו, אחרי הגרמנים יצאו. אין מה לעשות, כולם מתאספים על יד שפת הים, את מבינה? ויש כאלה שמתעסקים עם כל מיני כוחות, הפלת ידיים, דברים כאלה, משחקים של ילדים. בדומה להדגשתו את המשחק מתוך נסיבות השיעמום, הוא שב לתאר את השתובבותם של הילדים מתוך האילוץ, שאין מה לעשות, אלא שיעמום עוד אשוב בהמשך. כשאני מבקשת מבנימין שיפרט את סדר היום של הילדים במחנה, נראה שהוא מבקש לסכם את פגישתנו השנייה והקצרה כשהוא משיב. חיים לא כל כך, והיינו רגילים לחיים אחרים לגמרי. פתאום חיים אחרים אחרים. אז לא רגילים, פשוט מאוד, אבל מה לעשות? מלחמה. מה אני אגיד לחיים שאתה לא יכול לנסוע לאף מקום, רק בתוך המחנה הזה. בנימין לא מרבה לפרט את מה שהרה בתוך המחנה הזה. כדי לנסות ולעורר את ההיזכרות ולהעמיק בפרשנות, אני נוהגת להציג למרואיינים תצלומים המתקשרים אל מקום שהותם בתקופת השואה ומלחמה. כשחיפשתי אחר תצלומים מהמחנות שבהם שהו אנשי קהילת יהודי לוב בתוניס, לא מצאתי דבר. באחד האתרים פורסם התצלום של המחנה דגרו ארנה, בצרפת, מחנה המעבר למעפילים שיצאו לארץ ישראל, וצוין שמתקיים דמיון בינו לבין הביטנים שהיו בתוניס בתקופת השואה והמלחמה.
בשל הדמיון שצוין באתר, אני בוחרת להראות את התצלום לבנימין שלא נכח במחנה זה מעולם. הוא מביט בו בעיון ואף הופך אותו כדי לחפש אחר המילים הנהדרות ממנו ואומר. המבנה הזה נראה אותו דבר. כן, אלה אלה. המבנים האלה זה בונקרים של הצבא. אבל זה, אני זוכר את זה כמו 99%. יכול להיות שישבו שם 3-4 משפחות עם שירותים משותפים, מקלחות. אני לא יודע אם היו בחוץ או בפנים, את מבינה? זה בדיוק אותם הביטנים. אלה החלונות. זה פשוט מאוד. אף על פי שהתצלום אינו מייצג באופן ישיר את המחנה למרסה שאליו הוא נשלח, ואף איני יודעת אם יתקיים דמיון כלשהו בין המחנות במציאות, בנימין מציין את ההקבלה שהוא רואה ביניהם. בהמשך דבריו הוא מדמש אחד הם ואומר בתוך הביטן הזה. עבורו התצלום הנה נישוש לזיכרונותיו ואף עברה של מראות מהזיכרון שהוא מנסה לתאר. לפתע למול המראה אני באת מהתצלום, הוא סבור שנקל להבין את תיאור זיכרונותיו, ובמילותיו זה פשוט מאוד. הוא מדגיש זה בדיוק, ומרגע זה התיאור הופך פרטני ומעמיק פנימה לתוך הביטן, אך עדיין בשלב הזה הוא ממשיך לתאר סיפור כללי ולא נוגע בסיפור הפרטי. לאור תגובתו שמתעוררת בעקבות מבטו בתצלום, אני שווה ומעלה שאלות בנושא הילדות והמשחק. תחילה הוא מבטא באופן לקוני את אותם התכנים שהוא ציין לפני המבט בתצלום, כגון משחקי כדור והאבקות, ובהמשך כשהוא מציין אלה החלונות זה פשוט מאוד, הוא נודד במבטו עליהם ומעמיק אל פנים החדר, מחייך ומספר. ואני זוכר, היה לי בתוך טוניס, למדנו שירים בעברית, והייתה לי חוברת של שירים האלה, ושמרתי אותה הרבה הרבה זמן, עד שעלינו ארצה נעלמה לי. אני מבקשת שישיר את אחד השירים, או ינסה לומר את מילותיו. תחילה הוא מהסס ואומר שהוא זוכר רק כמה מילים, אך מיד מתחיל לדקלם, הוא מגלה שהוא זוכר יותר. גואליה, אני יכול להגיד לך משהו. אני זוכר את השיר הזה. גואליה אל מלך נאמן, גואליה. זה שיר על השבר, זה שירות 2000, זה שירות על... לא רק רגע, אני אזכר. זה שיר שאדם כתב את זה כשהוא היה במחר, לא במדינה שלו. גואליה אל מלך נאמן, גואליה. פשוט אחרי שמו 60 שנה, לא זוכר איפה זה, הייתה חוברת. מילות הפיוט שבהן מנסה בנימין להיזכר, שעוסקות בגאולה המתעכבת ובתפילה שתסייע בהגשמתה, נכתבו על ידי הפייטן והמשורר הרב אשר שמעון מזרחי, שנולד בירושלים העתיקה בשנת 1890. בשנת 1929, בעקבות מאורעות תרפ"ט, הוא גלה לתוניס והפך לדמות מפתח בשירה התוניסאית. מוסלמים ויהודים ביצעו את שיריו, שבהם הוא מספר את סיפור הארץ ואת געגועיו לציון. מזרחי הלחין או השתמש במנגינות ערביות ידועות, בעיקר בלחנים מצריים. הוא מדיין עם הפייטנים שהיו לפניו, ומשבץ עברית של פיוט מקראי קדום עם העברית המודרנית. במילים אחרות, מזרחי דן בפיוטיו, הן בשיבת ציון והן בציונות. בעת מעצרו במחנה בתוניס, נחשף בנימין הילד לשירתו של מזרחי, והחוברת שניתנה לו במחנה, ליוותה אותו בשובו ללוב וגם בעלייתו ארצה, עד שעבדה. מעבר למילות השיר שבהן הוא בקי, הוא מודע גם לנסיבות כתיבתן, ומציין שחיבר אותן אדם שחי בנחם. אל מלך נאמן גואליה, בפיוט אל מלך נאמן גואליה, מבטא מזרחי תקמיה לחסד ולגאולה, וקורא את שומעיו ואת קוראיו הנמצאים בנחר לעלות ארצה לציון. לשונים.
טוב, אז מי שרצה, אני אשלח לו את הקישור. הפיוט כתרבות ביצוע הוא כלי לבחינה חברתית ולליווי החיים עצמם, מכיוון שבאמצעותו מתבטאות סוגיות תרבות וחברה כגון דת, חילון, קולוניאליזם, קהילתיות ותקסים. הכתיבה הציונית היא תמה חשובה בתחום הפיוט במאה ה-20 ומתשתלבת בתפילה הפייטנית לדורותיה שעוסקת בגלות, בגעגוע ובכמיה להגשמת הגאולה. החוט הבין-דורי שמתקיים ביצירת הפיוט פועל מעבר לזמן ולמקום וממשיך להיות תקף בהווה כבזמן עתיק. לכאורה, פער הזמן בין הדורות מתבטל וגיבורי העבר מוצבים כדמויות מיתיות ונמלים בגיבורים העכשוויים. חביבה פדיה כותבת על הפיוט כהלא מודע קולקטיבי, שהוא הופך להיות קופסת זיכרון שמאפשרת להתחבר לדברים שנשכחו. מבחינה זו, הפיוט הוא משקע של זמנים אחרים בתוך ההווה. חוברת השירים בשפה העברית ששמר בנימין מימי המעצר בתוניס שימשה פעילות מעוררת תקווה, הן מבחינת הפעילות המשחקית עצמה והן ואולי ביתר סט מבחינת המילים והתוכן שהיא נשאה ושייצגו את הכיסופים ואת האמונה בגאולה ובעתיד טוב יותר שהתממש עם העלייה לארץ ישראל. כשהזיכרון של בנימין מעמיק לתוך כיתת הלימוד המאולתרת שעולה מתוך מבטו בתצלום, הוא מספר: אני זוכר שהיה מרכז את הילדים כאילו בית ספר, ולומדים דקדוק. אני יודע, דקדוק למדנו, ומי שלא כתב את המילה נכון, מקבל מכה. כן, נו. אני שואלת אם המורה הראה לו את נחת זרוע, בנימין אומר, אני האמת, בדקדוק הייתי אלוף. אלוף הייתי, אבל בכל זאת התחילו לרכז את הילדים, שלא ישעמם להם, שלא זה, לקחו זה מביתן אחד, הפכו אותו לבית ספר. כן, כן, וככה היה פחות משעמם. כעת אבקש לחזור אל שתי החוויות המובחנות של השיעמום שניתן לזהות בדבריו של בנימין. מחד זהו השיעמום ההגנתי שהתבטא בעת השלטון הגרמני של המחנה. זהו שיעמום שמהווה מנגנון הגנה מפני רגשות קשים של חרדה או דיכאון ומקשה על ההתבוננות בעולם ובעצמנו. מאידך לאחר השחרור של המחנה היה זה השיעמום הקיומי שבנימין חש אותו משעמם אף יותר, כלומר הריק ותחושת האיום על משמעות החיים, הכלום שיש למלא. למרות תחושת המוות הנפשי והיעדר המשמעות הנלווים לשעמום זה, הוא בעל ערך חיובי ועשוי לקדם את האדם בשל תחושת הכמיהה למשמעות ולהזדקקות לתוכן ולביטוי עצמי. לאותו שעמום קיומי שחש בנימין בעת שהמחנה שוחרר מידם של הגרמנים, אולם השהייה בו נמשכה, נלווה גם השעמום מתוך הביטוי של עמימות מתסכלת, חוסר ודאות ותחושה שהזמן עצר מלכת, ושל היעדר גריעה וסיפוק ושל אי היכולת לפעול באופן זמני. פעילות הלימוד בביטן, שהפיגה את השעמום ואת אי הוודאות הקיומית עבורו ועבור ילדים אחרים, הפיחה את התקווה. מדבריו עולה שהמילה שעמום על הטיותיה מתארת עבורו את הפער בין התקווה והאמונה לבין חיים כפויים המלווים בתעסוקה שאין בחלום על הגשמה ועל המשכיות. בנימין מספר שהמורה של המחנה הרכיב מקהלת ילדים. השירים מאיזה סרט ערבי, משהו כזה, את מבינה? אבל הוא חיבר אותם בעברית. הוא הייתה לו הצלחה טובה, ובאחד הערבים באיזה כל שבוע היו מתרכזים כולם ושרים, או שלמישהו יש בר מצווה או איזה אירוע, אלא שמגיעים לגיל 13, לוקח, יש בית כנסת, מתפלל, תפילין, ושרים לו איזה שיר, יש איזה כיבוד קטן. בנימין ואחיו היו שותפים להרכב המקהלה שמנתה 15-20 ילדים שנאספו אחת לשבוע כדי לשיר בפני הקהילה תחת ניצוחו של מורם. בשנת 1943 שוחררה טוניסיה על ידי בעלות הברית
אך יהודי לוב ממחוז קירנייקה התעכבו עם השיבה לביתם, בשל הדרך המשובשת ובשל מחסור באמצעי תעבורה. הם הועברו לרחבי טוניסיה ונתמכו בצפיפות ובדוחק על ידי תרומות וצדקה של הקהילה המקומית. ברגעים שאנו מדברים על שיבתה של המשפחה מטוניסיה בנגזי בשנת 1944, אני מראה לבנימין את התמונה של בית הספר תלמוד תורה, שהצגתי גם בריאיון המשולש בחברת אפרים ובנימין. והוא אומר, תראי, אני, מה שאני זוכר מהבריגדה שהיו הולכים בערב שבת, וכשהחיילים האלה באים, השמחה גדולה בבית. אנחנו גם דיברנו עברית מגיל קטן, אז מצאנו שפה משותפת עם החיילים האלה, והשמחה היא גדולה, אבל תשמעי, לראות חייל יהודי בצבא הבריטי, את מבינה? אתה יש לך קשר איתו עם השפה, אבל תשמעי, חלמנו על ארץ ישראל. זה בדרך לארץ ישראל. החיילים שהגיעו ללוב היו עוד סימן, בדרך להגשמת חלום הגאולה שמתבטא בפיוט שהשפיע על תקוותו ועל אמונתו של בנימין במחנה בתוניס בשנים רבות לאחר השחרור ממנו. תודה.